מזל טוב, איזה כיף, יום הולדת שמח, ואני קרח. 1, 2, 3, בננה על הראש. אני שולח נשיקה גדולה, וגם חיבוק בתוך בקבוק. נהדר! הפתעות, בלונים, בלבולים, ריקודים. כל הכבוד! אירי! מיליון חיבוקים ונשיקות וכל הברכות והטוב שיש בעולם. אני רוצה לאחל לך שתהיה לך שנה קסומה, מלאה בהפתעות טובות, המון רגעים של צחוק ושמחה, שכל החלומות שלך יתגשמו, שתמיד תסתכלי סביבך ותראי את המשפחה ואת החברים שלך שהכי הכי אוהבים אותך בעולם. את פשוט מקסימה. אז יום הולדת שמח. אני אוהבת אותך. מה שלומך כאן, דוד חיים? אני שמעתי שאת חוגגת יום הולדת, זה נכון? אז דוד חיים, בוא, וגם נחום ארנב, מאחלים לך המון מזל טוב. תהי בריאה, מאושרת ושמחה. ואני גם רוצה להקדיש לך שיר. היום יש לך יום הולדת, וכל החברים באים אלייך להתארח. היום יש לך יום הולדת, ובגלל זה אני כל כך שמח. אירי! כאן מני ממטרה! מזל טוב יא מתוקה! איך גדלת? אני זוכר אותך כזאת קטנה, כזאת. יש פה מישהו שרוצה לברך אותך. מזל טוב! אוללה!